שלום, אני הגעתי לקורס של שירה ורציתי מאוד מאוד להמליץ עליה, כי אני עברתי אצל תהליך ממש ממש משחרר ומרגיע וכיף, עם מעטפת באמת באמת של מסירות ודאגה מצידה שאני אצליח ושאני אבין הכל ושאני אהיה בעניינים. אני בעצם הגעתי לקורס שלה אחרי שעקבתי אחרי התקופה בוואטסאפ, והתרשמתי מהקופסאות וכל מיני רעיונות שהיא נתנה, והיא דיברה על הרוגע והשלווה שזה מכניס הביתה, שיש מקום לכל דבר, ואני ממש, הבית שלי היה נראה על גלגלים, אני ממש לא מצאתי ידיים ורגליים, והרגשתי ממש במצוקה, כי לא ידעתי איך אני יוצאת מהלופ הזה, שכל המשחקים כאילו ממש, זה היה לאבד ידיים ורגליים, והיה הכי מתסכל, שלפסח מסדרים, וכל כך מהר חוזר הבלגן. ומאז שעשיתי את הקורס הזה, בעצם זה היה ערב פסח, אנחנו כבר לקראת ראש השנה עכשיו, ואני יכולה להגיד שאנחנו סידרנו את המשחקים, והמשחקים פשוט נשארו מסודרים. קודם כל, נתחיל מזה שכל התהליך של המיון שהבית עבר, הוצאנו השפטונים מהבית, של בגדים מיותרים, שממש עשו בלגן בראש שאי אפשר לתאר. אני לא האמנתי שאני אצליח למיין את זה בכלל. שירה אמרה שצריך למיין מה משמח ומה לזרוק, ואמרתי כאילו, אני כזה טיפוס מתלבט, איך אני אסתדר עם המיון הזה. וכנראה ההכוונה שלה והדדליין שככה היה לנו כל שבוע משימה, ורציתי ככה להיות בקצב, זה פשוט, זה היה מעטפת כזאת שאפשרה לי להצליח לעשות את זה, והייתי ממש מופתעת מעצמי, אבל זה לא היה נורא. והיה לי המון מה למיין, אבל פשוט הכל רץ, זה הלך מהר, זה היה בסדר, וזה עשה ניקיון שאי אפשר לתאר. וגם הכנסנו ככה את הפסח בצורה מאוד מאוד חווייתית, שלא הייתה לי אף שנה. לא היה את הלחץ הזה, לא היה את המתח, ופשוט הייתה חוויה והיה כיף, וגם עברנו דירה עכשיו, וגם המעבר של הדירה, פשוט היה לי מאוד מאוד ברור מה אני מעבירה, בגלל שלא היה לי כמעט דברים מיותרים בבית, וגם העברתי פשוט את הקופסאות בקרטונים. הקופסאות של המשחקים עברו בקרטונים, נכנסו ישר לארון קופסאות. קופסאות של הבגדים, אותו דבר, ופשוט אי אפשר לתאר איזה שינוי שזה עשה בבית. וכן, גם קיבלנו בקורס כלים איך להתמודד ולקבל מצבים שאת פחות בכוחות ופחות באנרגיות, ושזה בסדר שהבית לא מפוקסס, אבל העיקר זה הבסיס שבאמת יש מקום לכל דבר, ואז גם אם מתבלגן אז יותר קל לסדר בחזרה. ורציתי להגיד לאישה שמתלבטת, אם יש לך בלגן בבית ועומס, בעיקר עומס של דברים, וקשה לך להחליט מה את צריכה ומה לא, אני בכלל מאוד הסתבכתי עם מה שקטן על הילדים וגדול על הילדים וחורף וקיץ, ופשוט כאילו הרגשתי שאני פשוט לא יודעת מה יש לי ומה אין לי, וזה עשה לי מאוד מאוד סדר בראש, מאוד. ואני ממליצה על שירה בגלל שבאמת היא נותנת את הנשמה, זה חשוב לה, את מרגישה שזה אכפת לה מכל אחת ואחת, והיא לוקחת את הדברים מאוד מאוד ברצינות, היא ממש על זה, ואם זה חשוב לך ואת ככה מתמידה בתהליך, אז את מצליחה. אני יכולה להגיד שהיה שבוע אחד שקיבלנו משימה, והגעתי ליום חמישי בלי לבצע אותה, ודווקא גם זה שהזומים היו ביום ראשון, זה מאוד אפשר לי ככה עוד להשחיל ביום חמישי, טסתי מהר לאיקאה, חצי שעה לפני שהם סגרו לקנות קופסאות, כי באמת זה הדרייב הזה של הקבוצה, שאת רוצה להגיע לשיתופים שגם את עשית משהו, ולא להרגיש מאחורה, ובאמת היה לי גם את יום שישי ואת מוצאי שבת, שזה היה מאוד מאוד מוצלח, כל חור ככה שנשאר, ואז הגענו לשיעור הבא, וזה היה מאוד מוגדר, מה עושים כל שבוע, שזה גם ממש עשה סדר. אז אני מאוד ממליצה על שירה, ושיהיה בהצלחה. רציתי רק להוסיף ולומר בשתי מילים, שכל הבית עבר את התהליך הזה, כאילו ממש כולם היו שותפים, אם זה בעלי שאוגר מלא חולצות, והוא פשוט כל פעם בא ומיין עוד הרמה, והעיף עוד קצת ועוד קצת, וכאילו כולם שמחו בתהליך הזה, הילדים התרגשו, ובכלל אני לא יודעת, אנחנו לא הרגשנו שעשינו פסח, זה פשוט קרה, אני לא יודעת, לא רק הפסח, אבל אני אומרת את זה באמת בגלל שעושים את זה באווירה חווייתית אצל שירה, באווירה שמחה וכיפית, והילדים פשוט לקחו חלק, כל אחד היה חלק מהדבר הזה.